שביעי הזדף נ"ט, אנחנו מתחילים שש שורות מסוף העמוד הקודם. אמרנו במשנה, רב שמעון אומר אין לה כתף שביעית מפני שאינו פרי. רבי פדת, רבי יוסף בשם רבי יוחנן, הוא אומר שעטיה לרבי שמעון, שאומר שהכתף לא נחשב פרי כמו שיטת רבי יהושע. אין תמן למדנו במשנה של אורלה לגבי דין של אורלה אמר רבי יהושע, שמעתי. שהמעמיד בשרף העלין ובשרף העיקרין מותר, אין לזה דין של איסור הנאה של אורלה. בשרף הפגין אסור, מפני שהוא פרי. אז הנה רב שמעון שאצלנו אומר שהשרף הוא לא פרי. הוא כמו רבי יהושע שאומר שהמעמיד בשרף העלין ובשרף העיקרין מותר. אז אמר רבי זעירא לרבי פדת אז מה אתה רוצה לומר? כמודתם את המן הלכה כי רבי יהושע שם הוא חולק על יחיד. אז וכה גם כן אמר הלכה כי רבי שמעון, למרות שבסתם רבנן חולקים עליו. אז אמר רבי יונה ודמיה, הוא בכלל לא מסכים עם כל ההשוואה. הוא אומר, כל דבר בטל על גבי שרפו. זאת אומרת, לגבי עורלה שהשרף לא נחשב כפרי, לכן זה בטל אגב האילן. האילן אין לו דין עורלה, המפורש בפסוק כבר עלתם עורלתו רק את פריון. אבל אילן, פה הדברים האלו לגבי שביעית, אינו בטל על גבי שרפו. גם אם אין לו דין של פרי, יש בו קדושת שביעית. תן לך דוגמה, אוכלי בהמה. קדושת שביעית חלה עליהם, ואין קדושת אורלה חלה עליהם, הם לא נחשבים פרי לגבי אורלה, ורב חיים כאן מביא. ששביעית זה תלוי בכל דבר שהנאתו וביעורו שווה. לכן השרף גם כן צריך להיות לו קדושת שביעית. אמר רבי אבין אית לך חורה? יש לך ראיה נוספת? שרבי שמעון הוא לא בשיטת רבי יהושע? אז הוא אומר, הוא אומר לו ראיה, אומר רבי יהושע אמרה שמועה. רבי יהושע אומר שמעתי. ורבי שמעון שהוא בא דור אחריו בשם גרמי אמרה? אם הוא אומר... הוא מתבסס על דברי רבי יהושע, הוא היה צריך להגיד גם כן שמעתי. סימן שאין קשר בין הסוגיות. עכשיו הגמרא מסתפקת בדעת רבי יהושע. שרבי יהושע אמר שהמעמיד, דהיינו מי שעושה גבינה בשרף הפגין, אסור מפני שהוא פרי. אז אנחנו שואלים, שרף פרי או פגין פרי? האם השרף עצמו נחשב פרי או שלא? הוא עצמו לא נחשב פרי, אסור. אבל כיוון שהוא בא מפרי, הוא עצמו איננו פרי. מה אין אף קמינה? אם תימר שרף עצמו, הוא נחשב פרי, אז הסכן בתרומה גם כן יהיה אסור. כי הוא העמיד את הגבינה בפרי, אז יהיה אסור לזרים. ואם תימר פגעים פרי, אבל השרף לא, הסכן בתרומה יהיה מותר. למה? שהניית תרומה מותרת. תרללות מתרומה, והשרף הזה הוא לא עצמו פרי, אבל לעומת זה, הניית עורלה אסורה. עכשיו אנחנו חוזרים למה שאמרנו במשנה, ינקוט את הוורד. הכה התמר ינקוט את הוורד, וכה התמר חייב בביור, יש שם משנה סתירה, כפי שביארנו שם במשנה. אז רבי אבור בשם רבי אוחנן אומר, אין ברירה, טרין תנאים אינון, מה שנקרא בבבלי תברא, מי ששנה זו, לא שנה זו. אמר רבי זעיר היכל ענה יכל ענה פטר להעיל ורדין בטרין פטרי בשתי אופנים. איך אני אסביר? ורד חדש שכבשו בשמן ישן, מדובר בוורד של שביעית שכבשו בשמן של שישית. ועוד לא הגיע זמן הביור, אז על זה אומרים תוציא את הוורד והשמן מותר. על הסעיף המדבר וישן בחדש הכוונה ורד ישן של שביעית. שכבשו בשמן חדש לשמיעית, והוורד הזה כבר עבר עליו הביור. אז הוא אסור. אז אם כן, הוא כבש דבר אסור בשמן. כל השמן אסור. אלדרן הלך, כלל גדול בסייעתא נשמיא.